הקיבוץ שלנו כבר קיים 30 שנה, ולפני 7 שנים בערך גל חדש של חבר'ה הגיע, רובם ככולם לא מהנגב, אלא מאזורים אחרים בארץ, וככה ניסו לקדם את עצמם או לחשוב על ענייני תעסוקה, ואמרנו, נעשה יריד, שהוא יהיה סוג של יריד תעסוקה, ונשווק את התעסוקות שלנו, ווואלה, גם נפתח תעסוקות של האזור, וזה היה היריד הראשון, זה היה ב-1 במאי, לפני 5 שנים, ובעצם החלטנו שפעם בשנה, בסביבות תחילת מאי, אנחנו נרים יריד, שבראש וראשונה זה יריד מאוד נגב, יריד שבעצם חושף את הכוחות ואת העוצמות של הנגב. כבר אנשים ככה, באמת אני רואה אנשים שחוזרים לכאן מדי שנה, נהנים להיפגש. התוספת השנה זה יריד הקליטה שיש כאן, שבעצם מהווה פלטפורמה לקליטה בכל אזור הנגב, בשיתוף פעולה עם תנועת אור, עם משרד נגב גליל, ואני מאוד שמחה שאנחנו היום נמצאים במקום שאנחנו יכולים לסייע לאחרים לקלוט. מה שקורה כאן זה באמת מודל מתחדש, שיישובים, אם זה קיבוצים, מושבים, אפילו עיירות פיתוח, הן נפתחות ומבינות שיש דור חדש, צעיר, שצריך לדעת לפתוח את הלב, את הראש ואת השער ולתת לו להיכנס גם ליוזמות, לניהול, להיות חלק מהקהילה. אנחנו בארגון מנסים כל הזמן למצוא פלטפורמות שיזמינו אנשים מכל הארץ להכיר את הנגב ולפגוש את האנשים, את המקומות. ואני חושב שפה בקרמים, מה שקורה היום, זו הזדמנות נפלאה לעשות את זה. אז ביחד בעצם המרכז להתיישבות של הארגון הגיע, הקים פה את הדוכן המרכזי, הביא את היישובים השונים בנגב, בעצם לבוא ולהציג את מרכולתן לציבור הרחב. ואנחנו שמחים לראות באמת מאות משפחות שבאות לפה, מתעניינות. אנחנו גם תוך כדי מוצאים סיורים לאזור, וזה נהדר לראות את ההתעניינות. חיפשנו מקום להישאר בנגב יחד עם החברים האחרים שהיו איתנו, ונפגשנו עם תנועת אור ועם המועצה ועברנו בין כמה יישובים, ובסופו של דבר התאהבנו בקרמים, שהיה קיבוץ קטן, והוא קלט אותנו בעצם כגרעין מעורב של דתיים וחילונים, בנוסף אלינו הגיעה גם קבוצה של משפחות עם אידיאולוגיה אקולוגית. אנחנו הגענו לפני יותר מ6 שנים, ובכל קיץ התווספו עוד משפחות ועוד משפחות. ממש כל משפחה שהצטרפה זה היה אנרגיה חדשה, וממש הרגישו את זה כי הקיבוץ באמת היה מאוד קטן. אנחנו מאוד מרוצים פה בסך הכל. אני חושבת שהתהליך הוא היה תהליך מאוד קשה אבל נכון, שהביא למקסימום שביעות רצון, אני חושבת, של שני הצדדים. אני אומר לך ילדה, מה שקרא לך גברת, רציתי אותך לאט תמיד, ידעתי איך שראיתי אותי בעינייך, נחת לי בלבטי, אני עובר את חיי, מתקרב את בורחת, לאן את הולכת מכאן, את שלי ואולי כבר תהי מסוגלת לאהוב, כי אני כבר מוכן, כמו כל דבר שאת נוגעת לי בלב. עמותת אלו"ט מטפלת באנשים עם אוטיזם בעצם בכל רחבי הארץ, וכאן ספציפית אנחנו מקדמים ומטפלים בבוגרים עם אוטיזם מכל רחבי הדרום בתחומים של תעסוקה. כאן בקיבוץ אנחנו בעצם משלבים בקהילה. יש פה קהילה מאוד תומכת שקיבלה אותנו בעצם לתוך הקיבוץ. נתנו להשתמש במועדון החבר, שבמסגרתו הקמנו מאפייה קטנה שעושה לחמים לגני הקיבוץ ולחברי הקיבוץ שמעוניינים בכך. מעבר לזה, החברים גם עובדים בגינה קהילתית של במה לקהילה, שאנחנו משתפים פעולה בעניין הזה ובגן אירועים שבמקום.
פה בעצם שיתוף פעולה מלא בין חברי הקהילה לבינינו. למעשה הקהילה בכרמים מהווה עבורנו סוג של מודל לאיך קהילה צריכה להתקיים, מה זה אחריות חברתית, איך מובילים קדימה. החניכים של המכינה מקיימים לאורך כל השנה סוג של מפגשים ובנייה משותפת עם הקהילה. למעשה הקהילה היא חלק מאוד מאוד מהותי ממה שקורה במכינה, והיריד הזה הוא השיא. היריד הוא השיא של שיתוף הפעולה. החניכים לוקחים פה משימות לכל אורך השבוע לקראת הכנת היריד, וביריד עצמו גם מתפצלים במשימות השונות. אין איזושהי משימה ספציפית שאנחנו עושים, מצטרפים לשאר המשימות שכלל החברים בקיבוץ לוקחים כאן, מתוקף היותם מעין חברי קהילה. קהילת כרמים היא מרימה את היריד כל שנה. בעצם יש פה בסביבות 50 זוגות ידיים של חברי קהילה שהם מתפעלים את היריד, כולל 40 זוגות של מכינת עמיחי, שהיא מכינה חילונית דתית שחיה בכרמים, ובעצם אנחנו מרימים את זה בכוחות עצמנו, זאת אומרת מפעילים את זה, זה יריד ללא מטרות רווח, הכניסה היא כניסה חופשית, ואני חושבת שזה גם הקסם של העניין הקהילתי שחובר ביחד, שלוקח איזושהי יוזמה שהיא יוזמה תרבותית בבסיסה, שמקדמת את הנושא של תעסוקה ותרבות וחברה בנגב, נותנת במה כמובן לקהילות אחרות, זה לא אנחנו עושים עבור עצמנו, זהו, אבל כיוון שזה יריד שכמו שאתם רואים מורכב להרים אותו, עושים אותו פעם אחת בשנה בלבד. הביאו את הסתם, מתרפק עליו, אל יסתחררו ברחובות ויגעגעו. תודה רבה.